טוב, חברים, אנחנו לפני שבוע של חקיקה. ועדת שרים תעלה ביום שני כבר להצבעה, לקראת הצבעה ראשונה, את החוק של שמחה רוטמן. מחר בוועדת שרים, אמרנו, חוק לגירוש משפחות מחבלים, וזה מביא עוד... אנחנו באמצע איזשהו תחושה של גל טרור, אבל בתוך הדבר הזה, מחאות, חסימות כבישים, השבתת משק, בבקשה לימור. תראי, אני חושב שזה מאוד מתחבר לדברים שרגע שמענו שאמר דן חלוץ ושמענו כל השבוע. יש פה שני דברים. יש הבדל בין מחאה ציבורית, אינדיבידואלית, פרטנית, לגיטימית, לבין לנסות להוסיף את הידיעה לכל קבוצה כזאת ולחשוב שהיא מייצגת את כל האוכלוסייה באותה קבוצה, כן? הכלכלנים, המילואימניקים, האקדמיים, אני לא יודעת מה. הניסיון הזה, ממה הוא מתחיל? הוא מתחיל בדיוק מאותה עמדה פריבילגית, שקודם כל, רגע, במיליה שלי כולם חושבים כמוני, ואחרי שהנחתי שכולם חושבים כמוני, אני מייצגת עכשיו את כל הקבוצה הזאת שמוחת ומפגינה ומתנגדת לרפורמה. ואז, בשם אותה קבוצה, גם אתה משתיק את כל מי שחושב אחרת ממך, והשלב הבא, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, זה השלב בעצם של קרע ופגיעה מכוונת בערך הממלכתיות. זה נשמע משהו נורא ככה, הסיפור של הממלכתיות הפך להיות לאיזה משהו כאילו, תמצאו את זה, המחנה הממלכתי, איזה מילה יפה שממלכתיות זה להתנהג יפה ולא לדבר עם הידיים. ממלכתיות זה ערך משותף, כן? זה בניית הממלכה, זה הרפובליקה, זה העם, זה הקבוצה, זה המשותף הזה. ואת זה הם מנסים לקרוע ולפרק בכל מחיר. זאת המטרה של המחאה הזאת. זה יותר, ואני מצטערת לומר את זה, זה התחיל ממחאה נגד הרפורמה, והיה שם אבי מעוז, והיה שם כל דבר כאילו נכנס לסיפור הזה והפך להיות למחאה נגד הממשלה. היום זאת מחאה שמובילה לקרע והרס הממלכתיות במדינת ישראל. ולא תהיה דרך חזרה משם. אם זה לא ייעצר והאנשים הללו לא יעצרו את זה, אנחנו הולכים למקום הזה. המאבק בדיקטטורה אנחנו רואים, לא הולכות, וואו, חבר'ה, העברית, העברית, העברית. טוב, אלה, זה המודעה. בקיצור, אבי בראל, בבקשה, תודה קונטרול על ה... אנחנו צריכים לברר לעצמנו מה הם דורשים בהפגנות האלה. מותר לאנשים להפגין, גם מותר לאנשים להתנגד. אנחנו דמוקרטיה. היינו דמוקרטיה יותר טובה לפני שברק פה, אהרון ברק פה התערב, אבל גם נותרנו דמוקרטיה. הם יכולים להביע את דעתם. אבל מהי דעתם? אנחנו לא שמענו מהמתנגדי הרפורמה של לוין, באיזה רפורמה הם תומכים בכלל. אתה יודע משהו, אבי? הם לא נכנסו לחדר הזה בכלל. שהשבוע הם יקימו צוות מיוחד בראשות גדעון סער, שייתן תוכנית חלופית, כן? מה שהם דורשים שם, כן. עכשיו הם נזכרו. עכשיו הם נזכרו, ברור. מה שהם דורשים כאן זה וטו. הם דורשים זכות וטו מתוך העמדות השלטוניות שיש להם במערכת המשפטית. הם עדיין בשלטון דרך מערכת המשפטית, והם דורשים וטו על הרפורמה של מערכת המשפט. ולחלופין, או לא לחלופין, מתוך הווטו הזה הם דורשים מעמד פריטטי. לא ועדת חוקה, כי שם בגלל תוצאות הבחירות אין להם רוב, הם דורשים ועדה דו-צדדית, שאנחנו נעשה, שיהיה פה מסע ומתן שלא מתחיל מכך שהיה בחירות, והצד שמבקש לעשות רפורמה מהותית ניצח בבחירות, אבל הצד השני הם מספיק, הם רבים וחשובים ואזרחים שלא איבדו את אזרחותם ויש להם מה להגיד, אז הם צריכים לבוא ולעתור את עתירותיהן, להגיד את העמדות שלהם ולנסות להשפיע. זה הסדר הנכון. מה שהם רוצים זה לא להגיד, אוקיי, זה הרפורמות, אנחנו מבקשים א', ב', ג'. מה שהם מבקשים זה מתבטא גם בתביעות של המנהיגה שלהם, נשיאת בית המשפט העליון שעומדת בראש מחנה פה. תעצרו את החקיקה, ותועל החקיקה, ועדה פריטטית שבה אין משמעות לתוצאות הבחירות. מה שהם מבקשים זה הליך של דיון חוקתי שבו שתוצאות הבחירות ינוטרלו ממנו. הדבר הזה הוא בלתי ניתן לקבלה. מי שיקבל את זה לא יבסס את הדמוקרטיה הישראלית, אלא יערער אותה מיסודותיה. כי המצביעים, מי שהצביע בעד רפורמה מהותית מהסוג שלוין הביא עכשיו, לא בא לכפות את דעתו באופן ללא מסע ומתן, אבל זכותו שהדיון יתחיל מהעמדות האלה. כן. תשמעו, אני חייב להגיד לכם, אני מרגישה שאנחנו דנים בשני קווים מקבילים. יש פה שני סוגי שיח. אני עוסקת בסיפור המשפטי, בשידורים שלי, מזה 4-5 שנים. אנשי שמאל שאומרים לי, מה התעוררתם למשפטי? עכשיו התעוררתם? עכשיו קבע...
כאילו, יש פה באמת, מרגיש לי שני עולמות מקבילים, וראיתי טורים בסוף השבוע, גם בידיעות אחרונות וגם בישראל היום, שפשוט זה ניתוק מוחלט, ניתוק מוחלט ממה שקורה בציבור הישראלי ובעם, לפחות זה שהצביע ימין. הפוטנציאל לאלימות, אני רק רוצה להגיד, הפוטנציאל החמור ביותר פה לאלימות הוא מפני שבצד השני אין טענות בכלל, אין נימוקים. הם אילמים, הם מדברים, הם צורכים ממגפון, אבל טענות מהותיות, חוץ משטויות כמו שפה הממשלה שולטת על הפרלמנט וכל מיני פטפוטים כאלה, טענות מהותיות אין להם, ולכן יש פוטנציאל לאלימות. כשאין לך מה להגיד ואתה מורה מתנגד, אתה תרים את הידיים. כן, עוזי. המחלוקת היא, הרבה מאלה שנמצאים במחלוקת הזאת זה לא לשם שמיים, זה נכון. אבל המחלוקת היא אמיתית והיא עמוקה, ומאוד מאוד חשוב להגיע בה לאיזושהי הסכמה, אחרת תיפגע בדיוק מה שנימור קרא, הממלכתיות. ולכן אנחנו, כיוון שאנחנו בשלטון, אנחנו צריכים לעשות את הכל בשתי מילים, שתהיה אחריות לאומית. בזה אני קורא לכולם, לאחריות לאומית. זאת אומרת, ליצור מצב של הידברות, למצות אותה. ולהגיע להסכמה, וניתן לדעתי להגיע להסכמה, אם מנקים מזה את כל הרק לא ואת כל האופורטוניסטים. רגע, ירון גם רוצה להתייחס. כן, כן, עוזי לא פייר, חבר'ה. בבקשה, תשלים, עוזי, חסר, חסר, בבקשה, עוזי. ולכן זה הזמן שצריך ללכת לריבון. הריבון, נציגי הריבון אצלנו במדינה זה הכנסת. אין מקום אחר. זאת אומרת, יש את הממשלה, הקואליציה. וקואליציה אופוזיציה, ושהכנסת תוביל מהלך של הקואליציה והאופוזיציה לשיח שמביא לידי הסכמה שם. מי שמגיע אליו מגיע ללא תנאים מוקדמים ולהסכמה להגיע להסדר של מה אנחנו מסכימים עליו, לא בהכרח כולם מרוצים ממנו, מה אנחנו מסכימים עליו בקשר ליחסים. במשולש הזה של הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת והרשות השופטת. המחאה בבסיסה היא סירוס כוחה של הכנסת, כי העם הוא לא טוב. הוא בוחר כנסת שהיא לא טובה לנו, לאליטה. עכשיו אמרת את דעתך. אוקיי, זו דעתי. יש גם דברים שזו דעתי. אמרתי דעתי. אני קורא רק לאחריות לאומית של מי שחושב כמוני ומי שלא חושב כמוני. Okay. בגלל שלא לנגב את המחאה הזאת באלה לא רוצים והחליטו לפרק את המדינה וזה לא חשוב. זה חשוב. זה חשוב להגיע להסכמה לאומית בעניין. אוקיי, okay, כן, אני רוצה לשמוע את ירון כמה מילים, דיברנו על הביטחונים ו... כן, אני רוצה להגיד ככה, קודם כל, כמו שאמר עוזי, מחלוקת בהחלט לא לשם שמיים, והראיה היא שקודם כל חלק ממובילי המאבק, הם בעצמם התבטאו כנגד בית המשפט העליון וכנגד ובעד רפורמות שצריך לעשות בבית המשפט העליון ובכלל במערכת החוק, והיום הם מובילים את המאבק כדי לשמר למעשה את הקיים, למרות שבעבר הם התבטאו נגדה. והדבר השני, אם תוכלו לראות סקרים שבוצעו... רון, זה רק אומר שבכל הצדדים אף אחד לא אומר הכל בסדר. אומרים שצריך לתקן, היא הסכמה... כמו שאמר פה אדון המכובד, אינו מציעים שום אלטרנטיבות. הדבר השני, אם תראי את רוב הסקרים שהיו, הסקרים שבוצעו בכלל הציבור, בעניין מערכת המשפט, זה בית המשפט העליון בפרט, מעל 80% אמרו שצריך לעשות רפורמה, והם לא מביאים אמון בבית המשפט. והיום, כשקמה ממשלה שאומרת שצריך לעשות רפורמה, אז פתאום הם יוצאים ומפגינים. כמו שהוא אמר, זה לא לשם שמיים, אלא זה לשם התנגדות לממשלה הקיימת והעומד בראשה. אני רוצה רק להוסיף דבר אחד. בחירות לא נותנות מענה לכל דבר. יש שני דברים שמאוד מטרידים אותי. אם אנחנו נעשה את המעבר מביטחוני למשפטי. כן. אז קודם כל, באמת, זה ההובלה של רמטכ"לים לשעבר, סגני רמטכ"ל לשעבר וקצינים בכירים אחרים. אנחנו רואים כבר דור שלם של רמטכ"לים אחד אחרי השני, שהם לא מוצלחים בתפקידם, אפשר עין ערך דן חלוץ ומלחמת לבנון השנייה. רק למשל, ואני אומרת שהאנשים האלו, האחידות הדעים שלהם היא מתבטאת בכל כך הרבה מישורים ארסים למדינת ישראל, חוסר הרצון שלהם להגביר את העצמאות האסטרטגית שלנו מול ארצות הברית, זה רק אחד מהם. וכשאנחנו מסתכלים על אחידות הדעים,
החיים של האנשים האלו, אנחנו מבינים שלא רק במערכת המשפט יש בעיה. עוד דבר אחד אני רוצה להגיד, במשך כבר מאז אוסלו לפחות, המקצוע האהוב ביותר על השמאל זה אזרחות. וכשאנחנו שומעים אנשים מאליעזר שרגא ודורית בייניש ואהרון ברק ועשר חיות ועד לאחרון הכתבים בערוצים האחרים, אומרים שבית המשפט העליון הוא שלטון החוק. כשאנחנו מדברים על מעוז הדמוקרטיה, אנחנו מדברים על בית המשפט העליון ולא על כנסת ישראל. אנחנו מבינים שיש בעיה חמורה מאוד במערכי הלימוד במקצוע האזרחות. ועצם העובדה שהם יכולים להטל בציבורים שלמים, שהם יכולים להטל בציבורים שלמים ולהגיד להם שזה סכנה לדמוקרטיה, שהכנסת והממשלה יכריעו בהתאם לדין הבוחר, זה אומר שיש כאן בעיה מאוד מאוד חמורה בהבנת הנקרא מהי דמוקרטיה. הם מרוקנים מושג יסוד של המשטר הדמוקרטי מכל תוכנו ומחליפים את זה בתוכן שהוא שקרי, שהוא לא נכון. כן, וזה בעיה אמיתית. אני מצטערת, עוזי, אני רוצה כן להתייחס לדברים שלך. תראה, אין, זה הדבר הכי נכון וקל לומר שכולם רוצים הידברות והסכמה ושתהיה פה איזושהי רפורמה והסכמה רחבה, והלוואי, וזאת הייתה בכלל אופציה ברשימת האופציות שיש כרגע, שתהיה רפורמה והסכמה רחבה. המצב הפוליטי כרגע, וזה מצב פוליטי, זה בדיוק העניין, הוא לא ענייני, זה רק ויכוח פוליטי, שכל האנשים שתמכו ברפורמה לא פחות רחבה מזאת שמוצגת עכשיו, במקרים מסוימים הרבה יותר רחבה, כי עוד לא הגענו הסיפור של היועץ המשפטי לממשלה, ופיקוח על הפרקליטות ועל המשטרה וכדומה. זאת אומרת, יש פה רק נישה אחת באותה רפורמה. אותם אנשים שתמכו והובילו אותה, גדעון סער, מתן כהנה, יאיר לפיד התבטא בנושא הזה. מתן כהנה זה ממש קריקטורה. אחד לאחד דברים הרבה יותר קשים הם אמרו, ברגע האמת, כשזה לא יוצא מהמחנה שלהם, הם החליטו לעצור אותה. ולעצור אותה לא מפני שאכפת להם מהסוגיה המשפטית, זה מה שכל כך טרגי פה. זה רק מאבק פוליטי להפיל את הממשלה הזאת בכל מחיר. עכשיו, לגיטימי שהם יעשו מאבק פוליטי להפיל את הממשלה בכל מחיר, מותר להם. אבל אל תספרו לנו סיפורים שזאת הרפורמה המשפטית. הם יורים ברגלה של הרפורמה המשפטית, הם פוגעים באינטרס הלאומי שיהיה פה שינוי דמוקרטי. הכל מקובל, מה את עושה במצב כזה? מה שאני עושה, מעבירה את ההחלטה, את הקריאה הראשונה, כפי שהיא, כדי לסמן שכן, יש פה כוונה אמיתית לעשות שינוי, ומקווה מאוד שבין קריאה ראשונה לשנייה השלישית יתחיל פה איזשהו דיון. הקריאה להידברות חייבת להישאר כנה. בקיצור, את אומרת כן, רק בוא קודם כל נעביר קריאה ראשונה ואחרי זה נעשה. אני אומרת יותר מזה, יש פה... בסדר, אתה לא אומר את זה, אתה אומר רק בחירות. נקודת המוצא... נקודת המוצא היא שצריכה להיות רפורמה. נקודה. זאת נקודת המוצא. זה לא שהיא בסימן שאלה. רפורמה תהיה. עכשיו אפשר לדבר. על זה אין ויכוח. בוא נעביר את הדברים, מוזי. בוא נעביר את הדברים. אני לא אמרתי שהיו בחירות וזהו. לא, לא, אמרת, יפתה רק בבחירות. לא, אני אמרתי... לא צריך שום מנגנון אחר. אתה אמרת את זה. אני אמרתי ואני אחזור על מה שאמרתי. נקודת המוצא היא שהמחנה שרצה רפורמה מהותית ניצח, הוא צריך לשאת ולתת עם המחנה השני. שגם רצה רפורמה כזאת, עד לא, לא כולם, לא כולם, לא כולם. יש שם גנץ שנשבע אמונים טוטלית לציות סרווילי עבדותי לחלוטין. אבל יש שם גם צבועים מהסוג של לימור דיברה עליהם. מה שאנחנו צריכים להבין, מה שמטעה אותך, לדעתי, הוא... לא מטעה כלום, אתה אמרת בעצמך, ניצחנו בבחירות, וצריך להעביר את זה, תוך שיח, זה הכל. אולי בכל זאת, אם אני אראה לך שאתה טועה, אז אולי תשתכנע, אז תן לי להראות לך. אז אני אגיד לך מה אני חושב שמטעה אותך. מה שאני חושב שמטעה אותך זה שהמצב הנוכחי הוא מצב קיצוני. המצב הנוכחי, מה שקרה פה מ-95, זה עליונות קיצונית ביותר של המערכת המשפטית על פני הרשויות האחרות. ומה שבאים הצד השני להגיד, מתנגדי הפוזיציה של לוין, זה לא, הרפורמה של לוין, זה לא, כן, אבל לא כל כך קיצוני. הם צועקים עם מגפון, אל תיגעו במשיחי, אל תזיזו שום דבר. טוב, רגע, שנייה, חבר'ה, אני עוצרת אותך.